בדרך כלל חש האדם מוגן על ידי הסביבה. אולם ברגע האמת הוא עלול לגלות שהוא לבד. התחברות רציפה לכוח רוחני עליון תעניק לו יציבות ויכולת התמודדות בזמן אמת. הרצאתו המרתקת של הרב צביאלי בן צור על כוחה הגדול של התקשורת הרוחנית. אנחנו היום בעזרת השם הולכים לדבר על נושא מאוד מעניין שנקרא תפילה, יש עם מי לדבר. בעברית ברורה זה אומר כך, הסוד הגדול ביותר שיש לאדם זו העובדה שהאדם הוא פחדן. הוא סוד בגלל שרוב בני האדם לא מודים בכך, ורוב בני האדם לא מודים בכך כי רוב בני האדם לא מכירים בכך. רוב בני האדם, אם תראיין אותם, יספרו לך שיש להם רמה של ביטחון עצמי ברמה כזו או אחרת. כאשר לאדם יש דימוי עצמי נמוך או שהוא פוחד מהצל של עצמו, הוא מודע שיש לו בעיה. אבל רוב בני האדם לא חושבים כך, מרגישים נורא נורא טוב עם עצמם והכל נראה להם באמת טוב. אנחנו על פי הבנת נפש האדם יודעים שרוב בני האדם פחדנים. יש כאלה שחוסר הביטחון שלהם גלוי ויש כאלה שהוא נסתר, אבל רוב בני האדם פחדנים. יש כאלה שחוסר הביטחון שלהם מתגלה מיד. יש כאלה שצריכים אירוע מאוד מאוד חזק על מנת לגלות את חוסר הביטחון שלהם. זאת אומרת, יכול להיות מצב שיקרה לי משהו נורא נורא קטן, ואם הדבר הקטן הזה פתאום תגלו כמה אני פחדן ולא יציב בזמני אמת, ויכול להיות מצב שהכל נראה אצלי תקין, אבל אם יקרה משהו חס ושלום מזעזע, אז תגלו כמה אני פחדן בזמני אמת. חידוד הנקודה אולי יתברר על ידי סיטואציות שאני לא אזכיר אותה מפאת איסור לשון הרע, האיסור ההלכתי כמובן. אנחנו יודעים שאנשים מסתבכים מדי פעם באופן פלילי, או על דברים מוסריים או על דברים כלכליים. כאשר זה קורה לאדם, אתה פתאום מגלה שהאדם הזה שנראה מאוד מאוד אמיץ, נועז וחזק, הוא בעצם לא כל כך כזה. פתאום האדם הזה אומר לך, התמודדתי בהתמודדויות רבות, יכולתי לעמוד מול כולן, אבל היום אני כבר לא שורד. מתי זה קורה? ביום הראשון שבו השם שלו, עם התמונה שלו, עם הסיפור עליו, מתפרסם בעיתון. ולפתע אותו אדם אומר לך, אני לא שורד, אני יכול להתמוטט. היה סיפור על איש ציבור, לפני זמן לא רב, שמקורביו אמרו שהם לא בטוחים אם הסיפור שלו ייגמר בבית הכלא או בבית הקברות, כי הוא לא אדם חזק, והפרשייה הזו התחילה לפגוע בו גם בריאותית. מאוד מעניין שאם נחקור טיפה לעומק נגלה שאין הבדל גדול, וזו נקודה שאני הזכרתי פעם בהרצאה על חינוך ילדים, אין הבדל גדול בין מבוגר לבין ילד. אנחנו יודעים שילד הוא פחדן. מאיפה אנחנו יודעים? בלג בעומר האחרון הייתי עם משפחתי באיזשהו מקום, הייתה שם מדורה מאוד מאוד מרכזית, והמארגנים המאוד מאוד נמרצים ירו שם זיקוקי דינור. והילדות הקטנות פשוט נתפסו על אשתי ועל חברתה, לא יכלו לזוז מהם בגלל שהבומים האלכוהוליים האלה מאוד מאוד הפחידו אותם. לעומק, אין הבדל גדול בין מבוגר לבין ילד. החלוקה היחידה שילד מודה שהוא פחדן, ומבוגר אינו מודה שהוא פחדן. אם אני משחזר קרוב ל-20 שנה אחורה, אני זוכר שכבחור צעיר, הייתי פעם עם חבר, יהודי מבוגר, לא מבוגר אבל נשוי, אבא לילדים, הוא עמד עם הבת שלו ליד בית הכנסת, הוא שם אותה על חומת הכניסה לבית הכנסת, החומה בגובה של, בואו נאמר, כמטר מהרצפה, רוחבה של החומה אולי 30 או 40 סנטימטרים, והוא שם אותה בקצה החומה ואמר לה, חמוד עליה אני הולך. הוא הלך ועמד בקצה השני של החומה ואמר לה, עכשיו בואי אליי. אז היא אמרה לו, אבא, אני מפחדת. אז הוא אמר לה, אם לא תבואי, אני הולך. אבא, אני מפחדת. אם לא תבואי, אני הולך. אבא, אני מפחדת, אז אני הולך. לא, לא, אל תלך. הלכה לאט, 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 לאט. הגיעה עד אליו, זינקה עליו, חיבקה אותו חיבוק גדול מאוד. פתאום זה הזכיר לי את האמרה המפורסמת על כל העולם כולו, גשר צר מאוד. וכאשר האדם הולך על העולם הזה שהוא בעצם גשר צר מאוד, הוא יכול כל הזמן ליפול. אז מה הוא אמור לעשות? המקובלים משתמשים במינוח שלנו ייראה מאוד מוזר. המקובלים אומרים, אם אתה רוצה לא לפחד אף פעם, תבצע חביקה עם הקדוש ברוך הוא.
זה ביטוי מאוד מוזר בהתייחסות לבורא העולם. אומרים המקובלים, חביקה עם הקדוש ברוך הוא, זה המצב הבא. אתה מתרגל לא להיות לבד ולא להתנכר לאלוקים, ואז ברגע האמת אתה מרגיש שהוא זמין אליך. למה אני משתמש במינוח מרגיש? כי הוא באמת זמין אליך תמיד, רק אם אתה לא מכיר אותו כל כך, אז ברגע של מצוקה אתה לא מרגיש שהוא זמין אליך. אבל אם אתה כל הזמן איתו, אם אתה בתהליך של חביקה איתו, אז ברגע האמת אתה קורא לו, אתה מדבר איתו, אתה משוחח, אתה מספר לו מה הבעיה, ולפתע פתאום אתה לא מרגיש שאתה לבד, אתה מרגיש נורא נורא טוב. זאת אומרת, גם אם אני פחדן, באותו רגע שאני נמצא עם הקדוש ברוך הוא, אני בעצם לא מפחד, ואני מרגיש שהקדוש ברוך הוא איתי, זה נותן לי איזושהי תמיכה נפשית מאוד מאוד יציבה. אני יכול לתאר לכם את זה בהרבה מאוד תיאורים. אני רוצה רק לספר שכאשר אדם מרגיש נורא נורא טוב, הוא נמצא בבעיה. לא שלא טוב להרגיש טוב, היהדות מחייבת את האדם להרגיש כל הזמן טוב ולהיות נורא נורא אופטימי. אבל כאשר האדם מרגיש מדי טוב, האדם מתחיל להאמין יותר מדי בכוחותיו, הוא יותר מדי משוכנע שהוא חזק, הוא יותר מדי משוכנע שהכל בסדר, וברגע האמת אותו אדם בעצם מרגיש שהוא לא צריך אף אחד. אם אני מצליח באיזשהו פרויקט, אוטומטית חודרת לליבי תחושת גאווה. אני זוכר שאתמול בערב בהרצאה בתל אביב סיפרתי שאמרתי שלכל אדם יש בעולם תיקון, והוא צריך להתמודד מול האתגרים הפרטיים שלו, שלמענם הוא הגיע לעולם. בא אליי בחור אחרי ההרצאה ואמר לי, יש לי בעיה. מה הבעיה? הוא בתהליכים של התקרבות ליהדות, הוא בחור מאוד קריזמטי, עם כושר הבאה מצוין, היה פעם איש מכירות מצליח בארצות הברית, הוא כרגע חזר לארץ, הבעיה שלי, הוא אומר לי, היא הגאווה, אני מתגאה. אמרתי לו, דע לך שגם לי הייתה פעם באיזשהו שלב, בהתחלה דרכי, תחושה שאני מרגיש מדי טוב עם עצמי. אני מוסר הרצאה, ההרצאה מוסד חן בעיני הצופים או המאזינים, וזה נשמע להם שבטח עומד מול המדם, שהוא באמת כנראה יודע משהו, אז בלב פנימה אתה מרגיש נורא טוב עם עצמך. יום אחד לא הרגשתי טוב. הייתי חייב מסיבות כלשהן לצאת לסדרת הרצאות, לא יכולתי לבטל. הגעתי להרצאות ובקושי יכולתי להוציא מהפה מילה. זה היה תהליך של כמה ימים שאני מדבר משפט אחד ולא יודע מה אני הולך להגיד במשפט הבא, ואני הייתי בטוח שהעסק הולך לקרוס טוטלית וההרצאה תיכשל, והייתה עזרה גדולה מאוד ממרומים והצלחתי לדבר. ההרצאות נגמרו, חזרתי הביתה ואמרתי לרעייתי, ידוע תדעי, שכמו שכשאני לא יודע מה אני מדבר, אני בסוף מצליח לדבר, למה? כי יש לי איזושהי עזרה כנראה על טבעית. גם כשאני מדבר, אני יודע שיש לי עזרה על טבעית. אמרתי לאותו בחור שקיבלתי מאז ועד היום מתנה גדולה, שגם בהרצאה שאליה אני מגיע ואני יודע על מה אני עומד לדבר, ואני מכיר את הציבור, וכל נתוני השטח, כפי שזה מוגדר בהגדרה המקצועית, הם מצוינים. אני לא מפחד, ברוך השם. אין לי פחד קהל, אבל אני בהחלט, בהחלט נמצא בהרצאה, בתחושה של את אשר ישים האלוקים בפי אותו הדבר, ואני מרגיש סוג של חיבור להקדוש ברוך הוא, ואם אני זוכר, אני אומר פרק תהילים להצלחה לפני, ופרק תהילים להודעה להקדוש ברוך הוא אחרי, גאווה היא חורבן לאדם. תארו לעצמכם שאני מצליח באיזשהו תחום. הגאווה אומרת לי, טוב לי. כל מי שרוצה להתקרב אליי מאותו רגע, בסתר ליבי אני דוחה אותו, כי אני לא רוצה שותפים להצלחה. באותו רגע שאני מתגאה ואני מרגיש נורא טוב עם עצמי, אני לא רוצה אף אחד איתי, מה שיקרה זה שכשלא יהיה טוב לי ואני אהיה במצוקה, אני אהיה לבד. איפה הבעיה מתחדדת? באותו רגע שאני אומר גם לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה אותך איתי, כי טוב לי. אז אם טוב לי, מה אני צריך אותך? ואז ברגע האמת, כשאני צריך אותך, אתה בעצם לא נמצא איתי. וזה לא שאתה לא נמצא איתי, אתה נמצא איתי. רק אני לא רגיל לזה שאתה נמצא איתי. אז אין לי דיאלוג שוטף איתך. אז אני לא מכיר אותך כל כך. אז אני לא יודע לדבר איתך. והאתגר שצריך להיות לאדם הוא באמת להצליח להגיע למצב, תשמעו את ההגדרה, ואני חוזר על ההגדרה הזאת, שהוא ירגיש שהוא מוגבל. אני חוזר לילדים מקודם, יש דמיון בין ילד למבוגר. למה ילד רץ לאמא ואבא, אבא אמא תעזרו לי? למה גם ילד מתבגר ברגע של אמת רץ לאבא ואמא תעזרו לי? כי הוא יודע שהוא מוגבל.
אני מוגבל, אומר הילד לעצמו, כי אני ילד. אז אני לא יכול לנהל את העניינים, אז אין לי כסף עליי. אז אני לא יכול להחליט החלטות, אז אני צריך אבא ואמא שיתמכו בי. מאותה סיבה בדיוק, אנחנו פונים לאלוקים ואומרים לו, אלוקים, אנחנו צריכים אותך, כי אנחנו מוגבלים. נכון, לעתים אנחנו מתבלבלים, ואנחנו חושבים שאנחנו כל יכולים, וזו מחשבה רגעית, קטנה, שטותית ולא נכונה. אנחנו בעומק יודעים שאנחנו צריכים אותך. אלוקים, תעזור לי. אלוקים, תתמוך בי. אלוקים, אני רוצה להכיר אותך. אלוקים, אני רוצה לדעת להתפלל אליך, כדי שברגע האמת אתה תהיה איתי. אתם יודעים כמה אנשי ציבור שנכשלו, קמו אחרי הכישלון ואמרו את המשפט שנוהגים לומר כל שנה בתפילת יום הכיפורים, על חטא שחטאנו לפניך בגבהות הלב? מכיוון שככל שהלב גבוה יותר, אז ברגע של מצוקה ההתרסקות גדולה יותר, וככל שאתה מגיע לדרגה גבוהה יותר, אז ברגע של קושי אתה נופל לדרגה נמוכה יותר, וככל שכשאתה נמצא על גג העולם אתה מרגיש בוז מסוים לכולם, כי אתה מסתדר מצוין לבד, אז כשאתה נופל אתה מרגיש שהעולם נגמר לך. אז תראו כמה מסכן אותו אדם, שברגע שטוב לו הוא מרגיש הכי גבוה, וברגע שרע לו הוא מרגיש הכי נמוך. והאמת שגם פה הוא טעה, וגם פה הוא טעה, וגם פה הוא איבד פרופורציה, וגם פה הוא איבד פרופורציה. לא היית הכי גבוה, ואתה לא הכי נמוך. היה נדמה לך שאתה הכי גבוה, ונדמה לך שאתה הכי נמוך. לפני זה היית ברמה טובה, עכשיו אתה ברמה פחותה. כמו שהיית ברמה הגבוהה, אתה יכול לחזור בחזרה לאותה רמה גבוהה, אבל כשתחזור לרמה הגבוהה, אל תשכח אתה יכול באיזשהו שלב גם לחזור לרמה הנמוכה, ואתה בעצם לא מלך העולם, לא אדון העולם. אתה בסך הכל בן אדם שחייב לתפוס את עצמו ולדעת שביטחון עצמי הוא טוב, אבל כמעט תמיד הוא ביטחון חיצוני שברגע האמת לא ישרוד. ואילו מה שנקרא ביהדות אמונה וביטחון, שזה התקשרות לאלוקים, זה ביטחון עצמי אבל פנימי, שעומד גם ואולי דווקא בזמני מצוקה. אני רוצה לספר לכם כמה דוגמאות מעולם הממון. אנשי עסקים גדולים או אנשים עשירים מאוד, הם בדרך כלל אנשים שמאוד מאוד בטוחים בעצמם. הסיבה היא נורא פשוטה, אנחנו בחיים בעולם שאחד העיוותים שלו זו העובדה שהיתרה בחשבון הבנק שלך קובעת את האיכויות שלך. לא שמים לב שאם אנחנו יודעים על מישהו שהוא מאוד מאוד עשיר, אנחנו באופן טבעי גם מאוד מאוד מעריכים אותו. מאוד מאוד מעריכים אותו. והוא צריך לעשות דברים מאוד מאוד קיצוניים כדי שנפסיק להעריך אותו. אם יש לך כסף, ואומר אתה הגעת לאיזשהו מיצוי פוטנציאל, אפילו שבהרצאות אחרות דיברנו שמיצוי אמיתי זה משהו אחר לחלוטין, זה קשור לתחום המידות הטובות ונפש האדם והשתלטות על גאווה, כעס, קנאה וכדומה. אבל ככה אנחנו נוטים לחשוב, אדם שהוא מאוד מאוד עשיר הוא גם מאוד מאוד מוצלח. אז מה יקרה לאותו אדם, שאני כמובן לא אומר היום שמות, אבל אדם שהוא ערך בזמנו בתקשורת בלמעלה מ-200 מיליון דולר. אמר לי מישהו שזו הייתה הגזמה, היה לו מקסימום 150. אמרתי לו שזה מספיק לי. סתם. א', זה לא מספיק לי. אם יהיה לי 150 אני ארצה 200. וכשיהיה לי 200 אני ארצה 400. ואין אדם כי יש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400, ואין אדם מת וחצי תאוותו בידו. בסדר? אמר פעם אדם חכם, הוא אמר, יש לי תאוות ממון כל כך גדולה, כך הוא אמר, עד כדי כך שאם כרגע הוא אומר, הוא ידע שהוא גוסס והוא הולך למות, והוא נשארו לו עוד 3 דקות לחיות, והוא יראה מולו אדם עם כסף ביד, הוא אוטומטית ישלח את היד ויאמר לו, הב, תן לי, תן לי. אותו אדם שהיה מוערך ב-150 עד 200 מיליון דולר, בואו לא נריב על זה, בעיתונות הכלכלית, עמד לידי בסופר שעשה מבצעים מאוד מאוד טובים. אל תשאלו אותי מה אני עושה בכאלה מקומות, אבל החלטתי לקנות שם, להרגיש כאחד העם, אתם יודעים לרדת אל העם. ובכן, החלטתי לקנות שם, והבן אדם הזה עמד לידי. הוא התווכח עם אשתו על פריט שעולה 48 שקלים, והוא מצרה אותו במקום אחר ב-42, וחבל על הכסף. ולא להתבלבל, לא מדובר בקמצן, מדובר בתפרן, כי האדם הזה איבד את כל כספו.
אתם יודעים, כשהוא היה עשיר, אני פעם אחת ראיתי אותו באיזה מקום יחד עם עוזר שלו, וכל מי שהיה באזור פשוט רדף אחריו, נשאו אליו עיניים מעריצות אל האוטו היפה שלו, אל המעמד הבכיר שהיה לו אז. והנה אותו אדם נפל יום אחד ומצבו הכספי דרדר, והוא הפך להיות כמעט עני. אני יום אחד ראיתי אותו נוסע עם אוטו שעולה היום לדעתי 10,000 שקל. אולי, האוטו מקרטע כל הזמן, ראיתי אותו הולך עם בגדים מרופטים ממש, מרופטים שאני וכל אחד מהיושבים פה התבייש ללכת איתם. ואחרי שראיתי את כל הדברים האלה ממש הזדעזעתי ואמרתי, אוי לו לאדם, אוי לו לאדם שמבסס את ביטחונו על ממונו. באותה מידה, אוי לו לאדם שמבסס את ביטחונו על כוחו. כי אם אני אחפש מקום אחר שבו נמצאים האנשים שהם בעלי ביטחון עצמי, זה האנשים שמתמחים באומנויות לחימה, קראטה, ג'ודו ואחרים. אנשים כאלה מרגישים נורא נורא טוב עם עצמם. פגשתי לא מזמן מחור כזה, שהוא מתמחה כבר 14 או 15 שנה בתחום, והוא הגיע באמת לפסגות בתחומים שלו. הבן אדם מראה לי תמונות כשהוא נמצא באוויר בגובה של 2.5 מטר, עם רגליים שאחת זרוקה ימינה ואחת שמאלה, עם פנים שמפחיד להסתכל עליהם, והוא אמר לי, זו רק תמונה, זה לא וידאו, במציאות עשיתי אחרי זה עוד גלגול ואז נחתתי על הרצפה בצורה רכה. צורה רכה זאת הגדרה מקצועית לידיעתכם. האדם הזה נורא בטוח בעצמו. אחד מכלי השיווק של בתי הספר לאומנויות לחימה אומרים שאם אתה תלמד, אחד מכלי השיווק אומר שאם אתה תלמד אומנות לחימה כלשהי, הביטחון העצמי שלך יעלה. במקומות ההגונים שם מלמדים שהדבר הראשון שאתה חייב ללמוד זה שליטה עצמית, כדי שכשתהיה קרטיסט מוביל לא תרביץ לאנשים שיעצבנו אותך ברמזור. זאת אומרת, ביטחון עצמי זה נותן לך, מעניק לך. השאלה אם זה נכון או מוטעה. אז אני פעם פגשתי, נשאר בעולמם של בעלי הממון, שני חברים. אחד מהם חבר טוב מאוד, ואחד מהם ידיד. הם מוערכים כל אחד ב$50 מיליון, ודיברתי, זאת אומרת, לא להתבלבל, הם חברים שלי כל אלה עד הכסף. בסדר? אני פשוט רוקנתי את היתרון שלהם על פניי, עליי, רוקנתי אותו מתוכן על ידי אמירה אחת שאמרתי להם. אמרתי להם, ידוע, תדעו שהם... אני לא צריך את הכסף שלכם. קודם כל, אני יכול לחסות אתכם בכסף. אבל מפני הצניעות והענווה הטבועים בי באופן טבעי, אני לא אראה לכם את זה. אבל אם נהיה רציניים לרגע, אני לא צריך את הכסף שלכם כי יש לי ברוך השם בית. יש לי גם אוטו, יש לי גם מינוס, יש לי גם חובות, יש לי גם צרות. יש לי את כל מה שיש לכל יהודי טוב, יש לי. מה אני צריך אתכם? אבל אם אני אומר לך שאני לא צריך את הכסף שלך, אז כוח השליטה שלך, ההשפעה שלך, היתרון שלך עליי, נמוג. אמרתי להם, יש לכם בעיה, כי אם כל מה שיש לך זה כסף, אתה משקיע רק בזה, בהרבה מאוד מקרים אתה זונח את ההשקעה האישיותית, האמיתית הפנימית, ברגע שאין לך את הממון, אתה מאותו רגע לא שווה פרוטה. יש אדם שאני לא אומר את שמו שוב, אפילו שפה זה לשון הטוב ולא לשון הרע, כי אני רוצה לספר עליו הכל. ואם אני רוצה לספר עליו הכל, אני מעדיף לא לומר את שמו. היהודי הזה היה בזמנו קצין בקומנדו הימי. אני הייתי פעם בכנס של הקומנדו הימי, כנס שארגנו לו חברה, ואני דיברתי שם, ואחד מהחברים עלה ואמר שהוא היה כנראה, החייל האמיץ ביותר בקומנדו הימי. הוא אמר, באולם הזה נמצאים לא מעט אנשים שחווים לו באופן אישי וישיר את חייהם. הם שקעו מתחת למים והוא שלף אותם בדקה האחרונה, ברגעים שבהם היה נראה שהכל נגמר. אותו יהודי הוא גם איש עסקים גדול ואדם מאוד עשיר. אותו יהודי הוא גם מאסטר בכמה וכמה אומנויות לחימה. כלומר, כל מה שתיארנו קודם, יש באדם הזה עצמו. הוא, מי שמכיר מושגים עם חגורה שחורה זה דן אחד, הוא דן 9. בכמה וכמה תחומים, ברמות עולמיות, משהו הרוויח כבונוס מהצד, שבהתחלה הוא לקח אותו מהצד ומהר מאוד זה הפך להיות הדבר המרכזי בחייו, שהוא התקרב לאלוקים והוא חזר בתשובה והוא הפך להיות אדם ירא שמיים גדול. והוא נשאר איש עסקים ונשארו לו בתי ספר לאומנויות לחימה, ומה שקרה היה הדבר הבא. הוא צלל בקישון ויום אחד הוא חטף את המחלה הממארת הנודעת והמזוויעה. היום מצבו איך שהוא התייצב, כך שמעתי לאחרונה, אבל הוא היה מאוד מאוד חולה, מצבו מאוד מאוד הידרדר לאורך זמן לא מבוטל. אותו אדם שהרבה מהאנשים ששומעים אותי עכשיו, רואים אותי עכשיו ומכירים אותו, יודעים את השם שלו, שרד בכוחות באמת על טבעיים את המחלה,
אם תשאלו אותי, לא בגלל הכוח ולא בגלל הממון, כי שני הדברים האלה ברגע של אמת לא יכולים לעזור. יכולים אולי להקל, לקחת מנתח יותר טוב, מנתח פרטי וכו' וכו'. לא לפתור את הבעיה. הוא התחבר לאלוקים באופן טוטלי. מה הוא בעצם עשה? הוא בעצם בא ואמר, אני יודע שאני לא כל כך יציב. אני רוצה להיות יציב, אני מתחבר לגורם היציב ביותר, היחיד שהוא יציב באמת, היחיד שאיננו תלוי בשום גורם זר חיצוני, אלא הוא יציב מעצמו, כי הוא מעניק היציבות שזה האלוקים, והוא קיבל בעצם כוח. ואני רוצה לנסות להסביר היום מה הדרך שאיתה גם האדם המוגבל, גם בזמנים קשים, ידע שהוא לא נמצא לבד. סיפור. לפני 50 שנה נסעה מונית מבני ברק לתל אביב. במונית נסע נהג, לידו ישב אדם שאינו דתי, ומאחור ישבו שני אברכים עם כובעים וחליפות, ושוחחו ביניהם. אחד מהם אומר לחברו, אתה יודע יוסי, אני בבעיה קשה. הוא אומר לו, יש לי שאלה, אני צריך לשאול, רב גדול והחזון איש, הרב אברהם ישעיהו קרליץ, שהיה גדול הדור, נפטר, איך אני אשרוד בלעדיו? אומר לו החבר שלו, כן, באמת שרה, באמת בעיה, צריכים לחשוב מה עושים. פונה אליהם אותו יהודי לא דתי ואומר להם, למה אתם אומרים שהחזון איש נפטר? הוא לא נפטר, הוא חי וקיים. אמרו לו, על מה אתה מדבר? ואז הוא סיפר להם סיפור. והוא מספר להם את הסיפור הבא. הוא אומר להם, ידוע תדעו, שלפני כך וכך שנים, אני התחתנתי, במשך 7 שנים אחרי החתונה לא נולדו לנו ילדים. אחרי 7 שנים זכינו ונולדה ילדה. עברה שנה, נולדה ילדה נוספת. אחרי שנולדה הילדה השנייה, פה העסק נגמר, נשארנו עם 2 בנות, אפילו שאם הדבר היה תלוי בנו, היינו רוצים יותר. הנה יום אחד הילדה הגדולה גדלה, באה אלינו ואומרת, אבא, אמא, הכרתי מישהו, אנחנו הולכים להתחתן, הייתה חתונה, שמחנו איתה מאוד, עברה שנה. אחרי שנה אנחנו מקבלים טלפון שביתנו בדרך לחדר לידה, אנחנו כבר חיכינו לזה, היינו עם תיק ארוז, כמובן ארזנו את הדברים, לקחנו את הדברים במהירות, נסענו לבית החולים שבו היא הייתה אמורה ללדת. אנחנו מגיעים לבית החולים ונכנסים לחדר, ליד חדר הלידה, והאחות יוצאת החוצה ופניה מבשרות דברים לא טובים. שאלנו אותה אם קרה משהו והיא אומרת לא קרה, אבל עלול לקרות, יש מצוקה עוברית, סכנה לעובר, סכנה לאימא, אנחנו מנסים לפתור את הבעיה, לכם לא נשאר אלא להתפלל. אשתי נכנסה להיסטריה, אני לא יכולתי להישאר, אני יצאתי החוצה, לקחתי מונית ונסעתי מיד לבני ברק. מדוע? כי בבני ברק יש לי חבר. אותו חבר הוא אדם ירא שמיים, דתי מאוד, אני לא דתי, הוא מאוד מאוד דתי. האדם הזה רציני, אני חשבתי שאני אבוא אליו, אני אגיד לו שזכות התורה והתפילה שלו מאוד מאוד אולי תעזור לי. אתם יודעים שיכול להיות מצב שאדם לא כל כך מאמין, אבל ברגע של אמת כולם הופכים להיות מאמינים, כי אז אין להם במה להתעלות אלא באלוקים. הוא מספר שהוא הגיע לאותו חבר, נכנס אליו, אמר לו, שלום, אני צריך תמיכה, אני צריך עזרה. אמר לו החבר, אני לא הכתובת, אבל אני יכול לתווך לך, לתווך אותך אל הכתובת, בוא אחריי. הם נשאו את רגליהם והם נשאו שניהם אל ביתו של רב, שאיך אמר לו אותו חבר, זה גדול הדור, מי זה היה? החזון איש. הוא מספר, נכנסנו, דפקנו בדלת הבית. הדלת ישנה מאוד. הרב מקבל את פנינו, יהודי זקן, קטן, נמוך. אנחנו יושבים מולו, ואני רואה בית שהולך להתפרק, זה דרך אגב בתיהם של רוב גדולי ישראל, מי שהיה פעם בביתו של הרב אלישיב, או בביתו של הרב קניבסקי, או בביתו של הרב שטיינמן, יכול לראות בית שגודלו ממוצע של 40 עד 50 מטר. מדובר על אנשים שאם הם ייתנו הוראה לאחד מאנשיהם, הוא יבנה להם ארמון של 5 מיליון דולר. אנשים בעולם משתוקקים רק לתת לרב איזשהו משהו, והרב הזה יושב על כיסא, והוא בן 95, ולכיסא הזה בהרבה מקרים אפילו אין משענת נורמלית. על קורסג הוא לא מוכן לדבר, והמיטה היא מיטת סוכנות עם רגלי ברזל. ולרב הזה יש כל מיני מעריצים, נקרא להם בשפת העם, שחלקם מוערכים בלמעלה ממיליארד דולר. אבל זה אורח חיים, אורח חיים צנוע, אורח חיים כמעט סגפני, שאומר אין לי מה לענות מהעולם, החיצוניות לא מעניינת אותי, אותי מעניינת הפנימיות. אומר אותו אדם, ישבתי מול החזון איש ואני רואה על פניו את כל הקדושה ואת כל החוכמה שבעולם, והחזון איש פונה אליי ואומר לי, מה הבעיה? אמרתי לו, כבוד הרב, הבעיה שביתי בבית החולים עם מצוקה עוברית. אמר לי הרב, אז מה אתה רוצה ממני? הוא אמר את זה בחיוך כמובן. אמרתי לו, שתברך והכל יהיה בסדר. אמר לי הרב בחוכמתו, והאם אתה חושב שאני יכול לפתור את הבעיה?
אני מיד קלטתי מה הוא רוצה, אז אמרתי לו, לא אתה, אבל הקדוש ברוך הוא, ולך יש דיבור איתו. יש לך ערוץ ישיר. אמר לי הרב, נכון, אבל תגיד, אם אני אגיד לאלוקים שיעזור לך, אלוקים יגיד לי, מי זה? מי זה ההוא? אבל ההוא לא עוזר לעצמו. איך ההוא צריך לעזור לעצמו? אם ההוא קצת יותר יתקרב אליי, לאלוקים, אז גם אני אוכל לעזור לו. איך אמרו אז הפוליטיקאים פעם? יתנו יקבלו, לא יתנו לא יקבלו. אומר אותו אדם, אני התפרצתי, אמרתי לו, כבוד הרב, מג, האלוקים עושה איתי ביזנס? אני אתן לו, הוא ייתן לי? אם אני לא אתן לו, הוא לא ייתן לי? אמר לי הרב משפט עמוק מאוד. אמר לי הרב כך, האלוקים עושה איתך ביזנס, אתה יודע מה הביזנס? לא אם תיתן לו, הוא ייתן לך. אם תיתן לעצמך, אז הוא ייתן לך. אם לא תיתן לעצמך, סימן שאתה לא אוהב את עצמך, אז הוא גם לא ייתן לך. שאלתי אותו, הוא ומה? אמר לי הרב, קח על עצמך מצווה. אמרתי לו, והמצווה היא בשבילו, לא? אמר לי הרב, לא, הוא מסתדר טוב מאוד בלי המצוות שלך, כבר כמה שנים טובות. עוד לפני שאתה היית, הוא היה קיים, ואחרי שאתה תלך, הוא גם יהיה קיים, והוא לא בדיוק צריך אותך. אז למה הוא רוצה שאני אעשה את המצווה? כי זה למעני. עכשיו אני עוצר פה. אני לא אומר מה היה בהמשך. אני בסוגריים אומר לכם שהרב רמז לו להרצאה שלי. זה היה לפני 50 שנה, אבל הרב היה רוח הקודש, אתם יודעים. הרב רמז לו להרצאה שלי שנקראת האם האדם עושה את המצוות או שהמצוות עושות את האדם. והתשובה לא האדם עושה את המצוות, אלא המצוות עושות את האדם, ובהרצאה נפרדת נוכיח שהאלוקים לוחץ את האדם במרכאות לעשות מצוות, כי המצוות תורמות לאדם, לא לאלוקים, הוכחות מוחלטות, בהרצאה נפרדת. אומר האדם הזה, אמרתי לרב, כבוד הרב, מהיום, ממחר בבוקר, כל בוקר אני מניח תפילין. לא יום, לא יומיים, כל 7 ימים בשבוע. אמר לי הרב, רצוי 6, מומלץ בשבת לא להניח. אז אומר אותו אדם, אמרתי לרב, ואז יהיה בסדר. אמר לי הרב, עכשיו אני אברך אותך, שלא אני אתן לך את הברכה, אלא זכות המצווה שאתה לקחת על עצמך, היא תעשה לך את הטוב ביותר. היהודי הזה נסע לבית החולים, הגיע לבית החולים, והאחות בחיוך גדול, אותה אחות מפחידה ממקודם, אומרת לו, אדוני הנכבד, ברוך השם, לידה, קלה, סדירה, הכל התהפך, שלום לעובר, שלום לאמו. אז הוא מחייך, אומר לה, שתהיה בריאה, מי נראה לך ארגן את זה, אה? הוא מספר שאחרי כמה שנים ביתו השנייה התחתנה. הם קיבלו הודעה שהיא בדרך לבית החולים. הם מגיעים לבית החולים, מצוקה עוברית, סכנה לאמא, סכנה לבן. כנראה גם לאשתו היה קשה ללדת, וגם אצלה זה ערך הרבה שנים, אז כנראה שמדובר על משהו גנטי. הוא מספר שהוא אמר להם בחצי חיוך, חבר'ה חכו פה, אני קופץ לבני ברק, אני כבר מארגן את זה, עוד מעט אני חוזר. הוא נסע לבני ברק, הוא הגיע לביתו של הרב. עכשיו הוא לא צריך מתווכים, כי הוא מהשיחה עם הרב, הם נהיו 5-5, נהיו חברים טובים. הוא אומר, דפקתי בדלת, ואין תשובה. ואני דופק פעם שנייה ואין תשובה. ופעם שלישית ואין תשובה. ובפעם החמישית או השישית אני כבר דופק חזק, ואז עובר יהודי ברחוב, והוא שומע אותי ואומר לי, מה אתה מחפש? אמרתי לו, את הרב. הרב נפטר לפני 3 חודשים. אני הרגשתי שאני קורס, אמרתי לו, אני חייב אותו, יש לי עוד עסק אחד לסגור איתו, כן? עוד עסק אחד לסגור איתו. אמר לי, אין מה לעשות, הרב, אני לא אשכח, בסוגריים, לפני כמה שנים, אני אספר בקצרה סיפור מעניין מאוד, כשהייתי בהרצאה ודיברתי וסיפרתי על הקשיים שיש לאנשים, וסיפרתי גם על הקושי שהיה לי למכור דירה. ואז קם אדם, אני אספר לכם את זה פעם בעריכות, ואמר לי, אחרי ההרצאה, אל דאגה, אני מבטיח לך שבקרוב תמכור אותה. אמרתי לו, תקשיב טוב, עוד חודש אני מגיע לפה לעוד הרצאה, עד אז אני אמכור אותה. אמר לי, כן, תזכור, אני בא לפה, ואם לא, אני פורע ממך את החשבון. אמר, תרגיש בנוח. קצר מאוד אני אספר לכם, הדירה הזו הייתה בשוק 3 שנים, לא הגיע בן אדם שהתמקח איתי על המחיר בכלל, כי הייתה קומה רביעית בלי מעלית, דירה טרומית, והמחיר היה יחסית גבוה. ואז הגיעה משפחה ונתנה לי את המחיר המלא 3 ימים אחרי ההרצאה ואחרי שהוא הבטיח לי. חזרתי להרצאה חודש אחרי זה, איך שראיתי אותו, אמרתי לו, אתה קדוש! אתה קדוש! אמר לי הבן אדם, כן, אני יודע שיש לי כוחות על טבעיים,
אמרת לו, תקשיב טוב, עכשיו אני רוצה איתך חצי שעה לסדר את כל העניינים. סבתא שלי קצת לא הרגישה טוב, אז במצב הכספי קצת כדאי שיפור, ויש לי איזה חבר שרב עם אשתו, אם אתה יכול לארגן לי עכשיו ברכות, לסדר את כולם, ואחרי זה אני מפרסם אותך, תרום לעם ישראל כולו. בקיצור, הייתה לי בעיה אחת שרצו היטל השבחה 30,000 שקל על הדירה, כי קיבלתי אישורי הרחבה, ומכרתי את הדירה לפני שבניתי. אמר לי הבן אדם, אל תדאג, עיניים להם ולא יראו, אל תדאג, תבוא לעירייה, הכל יהיה בסדר. באתי לעירייה, הם ראו גם ראו, ושום דבר לא היה בסדר, ושילמתי מחיר מלא, והבנתי שלבן אדם פשוט הלך פעם אחת, הלך לו. במקרה שלנו, הבן אדם אומר לאותו אדם שאמר לו, הרב נפטר, מה אני עושה? אמר לו, סע לבית העלמין, דבר עם הרב. אומר אותו אדם, אני נוסע, נסע לבית העלמין, הלך לקבר, אמר לרב, כבוד הרב, אם כשהיית פה, ארגנת את העניינים עד שם, אז כשאתה שם, אתה בטח יכול לארגן את העניינים טיפ-טופ, לא? אז תשמע, הבת שלי השנייה, במצוקה עוברית, סכנת חיים. אם אתה יכול לארגן את העניינים, אני מאוד אודה לך, בסדר, כבוד הרב? אוקיי. רק שנייה, בעצם שכחתי שצריך, שאני, איך אמרת, אני אתן משהו לעצמי ואז אלוקים ייתן לי. אז אני נותן לעצמי מהיום שמירת שבת כהלכתה. אתם יודעות, כל אלה שרצים לכל מיני בבות ומקובלים וצדיקים, מקובלים שמקובלים ומקובלים שלא מקובלים, זאת אומרת מקובלים טובים ומקובלים פחות טובים, ברגע של מצוקה צריכים להבין שכנראה לפתוח את החומש ולקרוא מה אלוקים רוצה, ואולי לקבל איזו קבלה או איזו החלטה, הגם שהיא לא תמיד הכי קלה, לכבוד האלוקים זה יותר חזק, והברכה צריכה לבוא אחר כך ולא לפני זה. אז אמר אותו אדם לקברו של הרב, לרב, אז כבוד הרב, אני מהיום שומר שבת, רק תרפא לי את הילדה, בסדר? תודה רבה כבוד הרב, כל טוב, תהיה בריא. והוא הלך, והוא הגיע לבית החולים, ושם הוא קיבל את ההודעה, שלום לעובר, שלום לאמא. פונה אותו אדם לאותם אברכים שישבו מאחורה ואומר להם, שמעתם את הסיפור שהיה לי? אז אתם מבינים שהרב לא נפטר. אמרו לו, הרב נפטר, אבל כוח התפילה לא נפטר. אני חושב שאנחנו בעצם מגיעים לאיזושהי תובנה שמסבירה שיש דבר אחד שנשאר תמיד, רוחניות נשארת, חומריות נגמרת. רוחניות נשארת, וזה אומר לי, לדוגמה, שאם אני אפתח מערכת יחסים בתוך הבית, ביני לבין רעייתי, שמבוססת על קשר חיצוני, על קשר של, אתם יודעים מה, אפילו של הנאה לדבר איתה, לשוחח, לפטפט, זה מצוין, אבל יגיע הזמן שאולי פחות תעניין אותי, יגיע הזמן שאני כבר לא מתלהב משום דבר, והיא כבר מתבגרת, וגם אני מתבגר, ואנחנו יושבים בבית כמו שני פנסיונרים, ואין לנו כוח אחד לשני, ואנחנו לא מתעניינים אחד בשני, והכל נגמר. השאלה מה אני עושה כדי שהתקשורת הזו לא רק לא תדעך, אלא תתפתח. אני מכיר אנשים בני 50 ו-60 ו-70 ו-80 ו-90 שהתקשורת ביניהם עם הזמן הולכת ומתפתחת, הולכת ומתרחבת, הולכת וגדלה. למה? התשובה היא נורא פשוטה. בגלל שמעריכת היחסים שלהם מבוססת על קשר רוחני, וקשר רוחני לא רק שהוא לא נגמר, אלא ברבות הזמן הוא הופך להיות יותר חזק, יותר יציב ויותר איתן, כי רוחניות לא תלויה באינטרסים, לא תלויה בגורמי חומר, ונשארת בעצם תמיד. ולכן, ופה אני אומר את משפט המפתח של ההרצאה, האדם יודע שהוא מוגבל. אם אתה רוצה שברגע של מצוקה יהיה איתך מישהו, תלמד להתפלל. מה זאת תפילה? המילה תפילה מאוד מזכירה לי את המילה פלילה. המילה פלילה מזכירה לי את המילה שפיטה, פלילי, שופט. המילה שפיטה מזכירה לי את המילה איזון. השופט מאזן בין הצדדים וקובע מה מגיע לזה ומה מגיע לזה. האם יכול להיות שהתפילה בעצם מאזנת את האדם, מובילה אותו לאיזון, מוציאה אותו מבלבולים ומחזירה אותו לפרופורציה? הרי מהי מצוקה? מצוקה זה איבוד פרופורציה. מצוקה זה מצב שבו קשה לי, על פי רוב אני מדמיין שהקושי הוא גדול הרבה יותר מכפי שהוא במציאות, ואני מאבד שיווי משקל, כי מאוד מאוד קשה לי, אז אני מאוד מאוד סובל, אז מאוד מאוד רע לי. מה עושה התפילה? התפילה מחזירה אותי לאיזשהו סוג של איזון. תרגע, תרגע, אתה לא לבד. תרגע, המצוקה שלך היא לא כל כך קשה. תרגע, לפניך היו אנשים עם צרה יותר גדולה, אחריך היו אנשים עם צרה יותר גדולה. הם יסתדרו, אתה תסתדר.
ואתה לא לבד, זה אומר שגם אם חלילה המצב יידרדר עוד, אתה בעצם לא לבד, כי העסק נמצא תחת שליטה, כי יש בעל הבית לעסק, וקוראים לו השם יתברך. ואיך אנחנו נוהגים לומר בתפילת ראש חודש מתוך התהילים? השם לי לא יירא, מה יעשה לי אדם? אם הקדוש ברוך הוא איתי, אני לא מפחד מאף אחד. ואיך אמר פעם מישהו? בישראל, להתפלל האלוקים, זה מחיר של שיחה מקומית. כי אלוקים פה זמין, נמצא לידך. כלומר, גם לפני פתרון הבעיה, אתה קודם כל מתאזן. ואם אתה מתפלל, ואם אתה מתחבר, ואם אתה מתקשר, אז זה עובד. ברוסיה היה רופא יהודי שיום אחד נלקח על ידי הקגב. המשפחה שלו הייתה מאוד מאוד עצובה, הייתה להם גם בעיה חמורה, שהדבר היה בערב פורים. אותו פורים היה נראה יותר כמו תשעה באב. מגיע החג, פונה הבן לאמא, הם היו אמא ובן בלבד, פונה הבן לאמא ואומר לאמא, את יודעת, החג הגיע, אנחנו חייבים לעשות משהו כדי לקיים את מצוות החג. אמרה לו, מה נעשה? אמר לה כך, בואי נקרא את המגילה. קראו את המגילה, קיימו את מצוות קריאת מגילה. אמר לה, בואי ניקח כסף, נשים אותו בקופת הצדקה לאביונים. שמו את הכסף בקופת הצדקה לאביונים, קיימו את מצוות מתנות לאביונים. אמר לה, בואי נאכל סעודת פורים. אכלו סעודת פורים, קיימו את מצוות סעודת פורים. אז הוא אומר לה, אמא, אבל יש בעיה אחת. מה הבעיה? משלוח מנות, אמא. למי נעניק משלוח מנות, אמא? היא אומרת לו, למה אתה מתכוון? אז הוא אומר לה, מה, את לא יודעת שאם אנחנו נותנים לאיזשהו שכן, הקגב שוודאי עוקב אחרינו יחשוב שהוא מיודד איתנו, אז הוא נקרא חתרן כמונו, והסיכויים שלו להגיע לסיביר יחד עם אבא שלנו טובים מאוד. אז מה נעשה? ואז הם החליטו. הם הכינו משלוח מנות גדול מאוד, מפואר מאוד, יפה מאוד. אמא תפסה אותו מכאן, והילד תפס אותו מכאן, והם הרימו את משלוח המנות באוויר, והם אמרו כך, אלוקים, משלוח המנות הזה עבורך. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך, אין לנו אף חבר אחר באזור חוץ ממך, אז אנחנו רוצים להעניק לך את משלוח המנות, ואם תוכל, אז אנחנו רוצים בחזרה משלוח מנות את אבא שלנו. הם לא גמרו לומר את המשפט, המשלוח מנות עוד באוויר, והדלת נפתחת, ואבא שלהם נכנס, ואומר להם, זו הייתה טעות בזיהוי, זה לא הייתי אני. כוח של תפילה. אתם יודעים שבממשלו של בן גוריון היה שר חינוך, היה אחרי זה גם אצל משה שרת וגם אצל לוי אשכול, אני חושב, שר חינוך שקראו לו זלמן ארן. לזלמן ארן הייתה אישה, היא לא הייתה דתייה, אבל היא הייתה מסורתית. אשתו של זלמן ארן הייתה מתפללת כל פעם ביום שישי בעת הדלקת הנרות, בכוונה גדולה מאוד. היא לא בדיוק ידעה מה היא אומרת, אבל היא דיברה עם האלוקים בשפה שלה. אז כל הזמן היא הייתה אומרת לו, אלוקים, אני מבקשת בקשה אחת. אתה יודע מה אני מבקשת? אני מבקשת שהילדים שלי יהיו מוצלחים וטובים וישרים. בקיצור, שהם יהיו כמו בן גוריון. זו הייתה הדמות הגדולה ביותר שהיא הכירה. יום אחד חזר בעלה הביתה ואמר לה, אשתי היקרה, את יודעת, בן גוריון נכנס לישיבת הממשלה, והוא סיפר שהוא פגש רב. זו הפגישה המפורסמת מאוד של בן גוריון עם החזוניש. החזוניש שאותו הזכרנו קודם, היה אז מנהיג עולם התורה, מנהיג היהדות. בן גוריון היה ראש הממשלה, הם נפגשו יחד ודיברו על נושא גיוס בני ישיבות. בן גוריון כל כך התרגש, כל כך התפעל מהחזוניש, הוא אמר שהוא ראה מולו מלאך. והחזוניש ברך אותו ברכות רבות שהתקיימו, ואני לא אפרט כרגע. והוא אמר בישיבת הממשלה, ראיתי איש מדהים, ראיתי איש מיוחד. חזר זלמן ארן הביתה ואמר לאשתו, תדעי לך שבן גוריון אמר שהוא פגש איש מדהים, שהוא פגש איש מיוחד. אז תדעי לך שיש צדיקים בעולם עדיין, קוראים לו החזוניש. אשתו שמרה בליבה את האינפורמציה, ומאותו ערב שבת, עוד פעם בלי להבין מה היא אומרת, היא אמרה, אלוקים, תראה, אני רציתי שהבן שלי יהיה בן גוריון, אבל אם בן גוריון בעצמו אומר שיש צדיק שקוראים לו החזוניש, אז נקצר הליכים, אני מבקשת ישר שהבן שלי יהיה כמו החזוניש. אז הבן שלה לא היה כמו החזוניש, אבל הנכד שלה חזר בתשובה, והוא היום ראש ישיבה בירושלים. במסקנה, אם יש לי מצוקה, אז אני לא רוצה להיות לבד, אז אני מתחבר, אז אני מתפלל, ואז באותו רגע שהתפללתי, תקשרתי עם האלוקים, אז בכל מצב, בכל עת, בכל שעה, האלוקים בעצם יהיה איתי.
ואתם יודעים מה? דבר מאוד מעניין. בטעות אנשים חושבים שאם יש לנו בעיה, אנחנו מתפללים, נכון? נכון שגם אדם שלא מתפלל, אם הוא במצוקה הוא מתפלל? נכון שזה ספונטני, זה מתפרץ מהלב? אתם יודעים לאיזו טעות ענקית אנחנו עלולים להגיע? אנחנו עלולים בטעות לחשוב כך. אני מתפלל בגלל שיש לי בעיה. אז מה המטרה? לפתור את הבעיה. ומה האמצעי? להתפלל. מה חשוב יותר בדרך כלל? האמצעי או המטרה? המטרה. אז מה יכול להיות, שהבעיה יותר חשובה מהתפילה? לא. המטרה, תפילה. אלוקים יוצר לאדם מדי פעם בעיות, כדי שהאדם יתפלל. כי המטרה היא שהאדם יתפלל. ואם יהיה לך יותר מדי טוב, לא תתפלל. ואם לא תתפלל, אז לא תהיה מחובר, לא תהיה מחובק, לא תהיה מאוחד עם הכוח הגדול ביותר שיש בבריאה, בורא כל העולמים. לכן עשה אלוקים את האימהות הקדושות שלנו עקרות. שרה הייתה עקרה, ורבקה הייתה עקרה, ורחל הייתה עקרה, כי אלוקים מתאווה לתפילתם של צדיקים. אז מה הייתה המטרה שהם התפללו? מה הדרך? מה האמצעי? לסבך אותם עם הכרות כדי שיתפללו. עכשיו כשאני מבין את זה, אני מתחיל להבין גם עד כמה הכוח של תפילה הוא כוח אדיר. תראו איזה יופי. איך מתפללים? יש תיאור מרתק בתלמוד במסכת יומה, בדף נון ג' עמוד ב', ואני מצטט את המקור כי זה מקור פשוט מעניין מאוד מאוד, מי שיוכל פעם יעיין בו. אתם יודעות שיש זמן שבו הכהן הגדול, שהוא האיש הקדוש ביותר בעם היהודי, נכנס ביום הכיפורים, שזה היום הקדוש ביותר בלוח השנה היהודי, לבית המקדש, שזה הבית הקדוש ביותר של העם היהודי, ולבית קודש הקודשים, שהוא המקום הקדוש ביותר של בית המקדש. מתי זה קורה? פעם בשנה, יום הכיפורים, כהן גדול, קודש הקודשים. על מה הוא מתפלל בצאתו מבית קודש הקודשים? אלוקים, אני מתחנן אליך, תעשה בקשה שלא תתקבל תפילתם של עוברי דרכים. מהי תפילתם של עוברי דרכים? שאומרים לאלוקים, אלוקים תעשה שלא יהיה גשם. למה שלא יהיה גשם? כי אני בדרך, אני לא רוצה להירטב. אז אלוקים תעשה שלא תתקבל תפילתם של עוברי דרכים. נשאלת השאלה, האם כהן גדול יום הכיפורים קודש הקודשים, זה מה שיש לו להתפלל? שלא תתקבל תפילתם של עוברי דרכים, זה הנושא? התשובה היא בהחלט כן. אתם יודעים למה? מכיוון שאם האלוקים לא, אם האלוקים יקבל את תפילתם של עוברי דרכים, ייווצר המצב הבא. לא יהיה גשם, לא תהיה חיטה, לא יהיה אוכל, אנשים ימותו מרעב. הבנתי. אבל למה הכהן הגדול חושב שאלוקים יקבל את תפילת עוברי דרכים? נורא פשוט. כי אם אדם הולך ברחוב, פתאום יורד לו גשם על הראש, הוא אוטומטית אומר לאלוקים, אלוקים תעזור לי. תעזור לי, אני רטוב, קר לי, יש כאן בוץ, קשה לי, אלוקים תעזור לי! והתפילה הזאת באה מעומק הלב. ומול תפילה שבאה מעומק הלב, אין מי שיכול לעמוד. רק כהן גדול, יום הכיפורים, קודש הקודשים, זאת הקונטרה היחידה שאפשר לתת לתפילה כל כך גדולה. אתם רוצים יותר מזה? מה קורה על פי התלמוד, המשנה במסכת מכות, כאשר אדם הרג אדם אחר בשוגג? הוא בורח לעיר מקלט כדי שגואל אדם שרוצה לפגוע בו, לא יפגע בו. מתי הוא יוצא מעיר המקלט? כאשר הכהן הגדול נפטר. מה עושות האימהות של הכהנים הגדולים? נותנות מזון ומים לאותם רוצחים נמלטים שנמצאים בעיר המקלט, כדי שהרוצחים הנמלטים, אמנם רצחו בשגגה, אבל בכל אופן רוצחים, לא התפללו שהילדים שלהם, הכהנים הגדולים, ימותו. השאלה מה, רוצח בשגגה, הוא בכל אופן רוצח, יכול להתפלל על הכהן הגדול שהוא האיש הקדוש ביותר בעולם, והוא ימות באמת? מה, יש לו כוח כל כך גדול עד כדי כך שהוא יכול להרוג את הכהן הגדול? התשובה היא כן, כי הוא במצוקה. וברגע שהוא במצוקה, הוא פשוט זועק לאלוקים, ותפילה מעומק הלב צריכה תגובה מאוד מאוד חזקה
כדי לאזן אותה ולמנוע אותה שהתפילה הזו לא תתקיים. אז הם נותנים מהר מהר אוכל ושתייה לאותם רוצחים בשגגה, כדי שלא יתפללו, ואז בניהם, חס ושלום, לא ימותו. בדרום היה חי רב שקראו לו הרב שמשון פינקוס. הוא היה אדם גדול מאוד, הוא נהרג בתאונת דרכים לפני כמה שנים, הוא ואשתו וביתו. הוא היה איש נדיר בכל קנה מידה. אחרי מותו נמכרו ספריו. הם יצאו, אני חושב, מיד אחרי מותו, והם נמכרו בתוך כמה שנה, שנתיים, ב-100,000 עותקים. והוא היה איש מאוד מאוד נדיר בכל מובן, ורק דוגמה אחת תחדד את התמונה. פעם בא אליו אברך, יהודי נשוי, ליהודי הזה אין ילדים כמה וכמה שנים, והוא בא לרב בבחיות, והרב הזה היה איש גדול מאוד. הוא אומר לו, הרב, אני לא עוזב אותך, אני רוצה ילדים, והוא התחיל לבכות, לבכות. אמר לו הרב, בסדר, אז הוא נרגע, ניגב את הדמעות, יצאו החוצה מהבית בהוראתו של הרב. הרב אומר לו, בוא אחרי, הם הולכים ביחד, הרב יוצא איתו, נוסע איתו באוטו ומגיע איתו, אתם יודעים לאיפה? לשדה שמחוץ לעיר. הם מגיעים לשדה שמחוץ לעיר, הרב יוצא עם הבן אדם מהאוטו, איך שהם יוצאים מהאוטו, הרב אומר לאותו אברך, תישאר פה, בסוגריים אני אגיד לכם שהשעה הייתה 2 בלילה, כן? 2 בלילה, שדה חשוכה, מפחידה, תישאר פה, תתפלל להשם. אני בא בעוד חצי שעה לקחת אותך. הרב מגיע אחרי חצי שעה, הוא באמצע פרק תהילים, בכוונה עצומה, גומר לומר את הפרק, אוקיי, כבוד הרב, התפללתי, עכשיו הברכה שלך. אומר לו הרב, לא, התפילה הזו לא תתפוס, צר לי, אני מגיע בעוד חצי שעה, תתפלל בבקשה עוד פעם, התפילה שלך לא הייתה מספיק טובה. הרב עלה, חזר אחרי חצי שעה, יהודי סיים את כל ספר התהילים כמעט, אומר לה, חצי ספר תהילים כמעט, אומר לרב, כבוד הרב, סיימתי, עכשיו ברכה. אומר לו הרב, לא, התפילה שלך לא הייתה מספיק חזקה, אני חוזר בעוד חצי שעה. והרב לא אומר מילה, אומר את המשפט, נכנס לאוטו נוסע, איך שהוא נוסע, היהודי הזה פתח את הפה, והתפרץ בבכי נורא והיום. הוא בכה ובכה ובכה ובכה, והרב חוזר אחרי חצי שעה, והיהודי הזה עוד בוכה, והכתפיים רועדות לו מרוב בכי, והוא לא שומע את המכונית שבאה בכלל, והוא לא מרגיש איך הרב עומד מאחוריו, מניח לו ידיים על הכתפיים, ואומר לו, קום, בוא נלך הביתה, תפילתך התקבלה. הם נכנסים לאוטו, למה הרב? למה רק פה התקבלה? אמר לו הרב, כי מקודם קראת, אולי דקלמת, אולי קצת כיוונת. עכשיו, זו הייתה תפילה אמיתית של בכי שמגיע מעומק הלב, ונגד תפילה מעומק הלב שום דבר לא יעבוד. אחרי שנה לאותו אדם נולד בן, אחרי שנים רבות שהוא היה ערירי. במלחמת ששת הימים, ישיבה גדולה בשכונת בית ישראל בירושלים, ישיבת מיר. יש להם חדר אוכל שזה החדר הפנימי של הישיבה, ובזמן ההפגזות כולם יושבים בחדר האוכל, הם יושבים ולפתע נכנסת למקום אישה. האישה הזאת אלמנה עם 3 ילדים, ברחה מהבית שלה שהוא מאוד חשוף, נכנסה לישיבה, ישבה שם בפינת החדר, והיא מתחילה להתפלל, והיא אומרת, אלוקים, את בעלי, כך היא אומרת, את בעלה, לקחת, צרות נתת, מלחמה יש, אני לא רוצה שאני והילדים שלי ייפגעו, אני רוצה להמשיך לגדל אותם לעבודתך, ליראתך ולאהבתך. אנא אלוקים, תעזור לי שנצא מכאן בשלום. והרב שומע, קראו לרב, הרב חיים שמואלביץ, הוא שומע את התפילה והוא לא אומר מילה, הוא לא אומר מילה, ואז ההפגזות נגמרות, והם יוצאים החוצה, והם רואים על הגג 3 פגזים, פרי מתנתו של הליגיון הירדני, על הגג, מוכנים לפיצוץ. הם נורו, הם הגיעו לגג, הם נחתו, והם לא התפוצצו. עכשיו צריך להבין שבאותו זמן שהם היו באותו מקלט או מעין מקלט, הם התפללו ואמרו תהילים בלי הפסקה. בלי הפסקה. הרב מחייך ואומר לכל התלמידים, האם נדמה לכם שהתהילים שלכם פתרו את הבעיה? אתם טועים. מה שפתר את הבעיה זה לא התהילים שלכם, אלא התפילה הזקה והתהורה של האלמנה האומללה והמסכנה הזאת. אני רוצה להגיד לכם שעל הדברים האלה בדיוק אמר אותו חזון איש שאנחנו מזכירים אותו כרגע פעם שלישית, כשהוא הסביר מה זה תפילה, וכך הוא אמר. הוא אמר, שימו לב להגדרה היפה, הוא היה בעל כושר הבעה נדיר, שימו לב איזו הגדרה של משורר. כינור תלוי בלב כל אנוש. אני חוזר. כינור תלוי בלב כל אנוש ונהנה הוא מנעימת זמירותיו. ומה נפלא הדבר, כי ביכולת האדם להשיח דאגותיו לפני האדון יתברך, כאשר הוא משיח לרעהו,
כמה זה נפלא שיכול האדם להשתמש באותו כינור שתלוי בליבו, ולדבר עם האלוקים כמו שהוא מדבר עם החבר שלו, והקדוש ברוך הוא מכנה, הוא ילד שעשועים. הקדוש ברוך הוא מתייחס אליו כמו אל ילד שפונה אל אבא ואומר לו, אבא, אני מתחנן לפניך, תיתן לי. ואתם יודעים מה? על זה אמר פעם משורר אחר, התפילה נשמעת בעת שהנפש נכנעת, ועין במר בוכה ודומעת, והחרטה אל קירות ליבו נוגעת. אתה מתפלל, אתה מבקש, אתה מתפלל, אתה מבקש, אבל מתוך הכנעה אמיתית, וזה עובד. ורמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, שנפטר לפני 300 שנה בדיוק, היה מגדולי המקובלים בכל ההיסטוריה. הוא אמר, אלוקים רוצה לתת לך, הוא רק אומר לך, תבקש. תבקש כדי שאני כביכול אידג שאתה רוצה. ואם אנחנו רוצים טיפה להתעברר, אני אספר לכם על אדם שביקש. זה היה אדם שמצבו הכספי היה מאוד קשה, והוא כתב לאלוקים מכתב. ובמכתבו הוא כתב כך, לכבוד האלוקים שלום, אחת. מצבי הכספי מאוד קשה, אני לא מבין למה, אבל בסדר, אתה בעל הבית, אתה ביג בוס, אתה קובע. שתיים, תעשה טובה, שלח לי דחוף 5,000 שקל. הוא שלח את המכתב בדואר, המכתב הגיע לידיהם של עובדי הדואר, הם פתחו את המכתב, ההוא שפתח את המכתב, התחיל לצחוק, הוא קרא לכל החבר'ה, תראו, הם צחקו, צחקו. ואז קם אחד רציני יותר, אומר להם, חבר'ה, למה לצחוק? למה לצחוק? הבן אדם במצוקה? מצוקה. מגיש בקשה, סודרת, לכל הדעות, בואו נעזור לו. הם אספו לו כסף. הם אספו לו כסף. אחד שם 100 שקל, אחד 200, אחד 300, אחד 700. הוא רצה 5,000, ל-5,000 הם לא הגיעו, אבל הם הגיעו ל-4,500. מכובד לכל הדעות, נכון? יפה. אחד מהם היה ליצן, הוא לקח פתק ורוד, עשה עליו ציור של לב, וכתב מלמטה, מאלוקים באהבה. הוא הכניס את הפתק לתוך המעטפג, יחד עם הכסף, שלחו את הכל לאותו אדם, הבן אדם מקבל את המכתב, פותח את המעטפה, נופל לו פתק, מאלוקים באהבה, הוא מתחיל לבכות מרוב התרגשות, אלוקים, תמיד ידעתי שאתה אוהב אותי, עד כדי כך לא ידעתי. הוא מוציא את הכסף, מתחיל לספור 100, 200, 1000, 2000, 3, 4 וחצי. משהו פה לא יסתדר לו. אלוקים, אם זה אתה, אתה יכול להביא לי גם 50,000, אבל תגיד, 5,000 ביקשתי, למה 4 וחצי? הוא חשב הרבה, ואז הוא הגיע למסקנה, והוא במסגרת המסקנה שלו, הוא כתב לאלוקים מכתב תשובה. ובמכתבו הוא כתב כך, אלוקים, תראה, אחת, מי כמוך ואין כמוך, אתה באמת נאמבר וואן, אין מי שינהל את העולם חוץ ממך. שתיים, תעשה לי טובה אישית, פעם הבאה, אל תשלח דרך הדואר, הם מורידים עמלה 500 שקל. עכשיו, בואו נבדוק בחלק השני והמסכם של דברינו, בואו נבדוק דבר מעניין. אתם יודעים, הרי הגענו למסקנה שאדם לא יכול להסתדר לבד. הגענו למסקנה שאדם מגיע למצוקה. כשהוא במצוקה, רק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו. אבל אולי נאמר שלא כולם צריכים להתפלל. אתם יודעים, ילד קטן צריך להתפלל, אבא ואמא יעזרו לו. מה, אדם עשיר צריך להתפלל? יש לו כסף, הוא יכול להסתדר. פוליטיקאי מוכשר שמחובר לכל העולם צריך להתפלל? אתם יודעים, פעם קראתי סיפור שמאוד הזכיר לי את הפוליטיקה בת ימינו. קראתי שלאדם אחד היה הרבה מאוד כסף. היו לו בניינים גורדי שחקים במנהטן. היו לו אדמות, קרקעות, מחצבי זהב ויהלומים בערי אורל ברוסיה. היו לו בארות נפט בסעודיה. הבן אדם היה לו בבנק במזומן, חוץ מכל העסק, עוד 300 מיליון דולר. אז אומרים שהוא פעם דיבר עם הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אלוקים, תראה, לא נעים להגיד לך, אבל אין לך אופציה לעשות אותי אני. זאת אומרת, הוא לא הכיר את הפסוק משפיל גאים, מקביע שפלים, מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם, הוא לא הכיר את זה. גם אם הוא הכיר את זה, הוא לא הכיר בזה. אתה לא יכול לעשות אותי אני, כי תיקח את הקרקעות, יש את הנפט, תיקח את הנפט, יש את הגורדי שחקים. קח את הגורדי שחקים, יש את המזומנים. אתה יודע מה? קח את המזומנים, יש לי את המוח הגדול שאיתו הגעתי לכל המיליארדים. אז אתה לא יכול אף פעם לקחת לי את הכל, אתה יודע. אז אלוקים אמר לו, כן, אתה צודק, באמת יהיה מאוד מורכב לקחת לך את הכל, יהיה יותר קל לקחת אותך. ואלוקים לקח אותו, והמחצבי זהב בערי אורל, ובערות הנפט בסעודיה, גורדי השחקים במנהטן, וה-300 מיליון דולר בבנקים בשוויץ, נשארו נבח יתומים. יתומים, יתומים. עכשיו שימו לב, אם אני רוצה להבין מי צריך להתפלל, מי זקוק לתפילה? התשובה היא במילה אחת, כולם. אתם רוצים הוכחה? אוקיי. מה קורה לילד קטן? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן.
אחורי הקלעים. מי זקוק לתפילה? ראיתם פעם איך ילד מבטא את מה שהוא רוצה? הלוואי ש... הלוואי! מה זה הלוואי? תפילה. ראיתם פעם מובטל בתור לראיון בעבודה מאוד מאוד יוקרתית? הוא נורא רוצה להתקבל. התלמוד אומר שאין מי שלא מתפלל ואין מי שלא צריך להתפלל, יש מי שלא יודע שהוא מתפלל. התלמוד אומר שאפילו גנב על פי המחתרת, גנב חופר מתחת לבנק, רואה את הרולר המשטרתי מהבהב, למי הוא קורא שיעזור לו, אתם יודעים? לאלוקים. אלוקים, תעזור לי! לגנוב. הוא בעצם צועק לאלוקים, הוא כאילו אומר לו, אלוקים תעזור לי, כי גם אם אני עושה דבר לא טוב, אבל אוטומטית, ספונטנית, אל מי אני מתפלל, אני בעצם מתפלל רק אליך. אתם יודעים שלעומק, לעומק, האדם הוא מתפלל. מאיפה אני יודע? יש בתלמוד אמרה, שאני לא אסביר אותה כי היא קצת מורכבת, אני רק אומר שעל פי התלמוד האדם נקרא מבעה, ומבעה אם תבעיון בעיו, אומר התלמוד, זה ביטוי לתפילה. האדם הוא מתפלל. אני פעם בדקתי, גיליתי את זה באיזשהו מקום, דבר מאוד מעניין. קחו את המילה אדם. עכשיו אני רוצה ריכוז מעבר ל-100% שהיה עד עכשיו לחצי דקה. קחו את המילה אדם. בואו נכתוב את המילה אדם בכתיב מלא. מה הכוונה כתיב מלא? כמה אותיות יש במילה אדם? תאמרו לי את האותיות, בבקשה. א', ד', מ', נכון? בואו נכתוב את האותיות האלה באופן מלא. זה אומר, את האות א', אני כותב א', נכון? א', ל', פ'. את האות ד', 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 ל', ת'. את האות מ', מ', שתי מ', בסדר? עכשיו תקשיבו טוב, תבדקו את זה בבית, זה מאוד מעניין. אם אני לוקח את המילה אדם, א', ד', מ', אני לוקח מהמילה א', אני עוזב את האות הראשונה, כי זה החלק הגלוי של המילה, אני לוקח מהאות א', מהמילה א', בלי א', למד פי, א', למד פי, מהדלת, אני לוקח את הדלת, שם אותה בצד, לוקח את הדלת למטב, מהמם, אני עוזב את המם הראשונה, אני לוקח את המם השנייה. מה קיבלתי? מתפלל. שימו לב עוד פעם, א' זה למד פי, ד' זה למד תו ומם. המם האחרונה פלוס למד פי ולמד תו, מתפלל. זאת המילה. העומק של המילה אדם זה מתפלל, האדם הוא מתפלל. למה האדם הוא מתפלל? כי גם אם הוא לא רוצה להתפלל, אז ברגע של אמת התפילה מתפרצת. אחרי מלחמת יום הכיפורים, אריק שרון עמד בכותל, אריק שרון צריך לומר גיבור המלחמה שצלח את תעלת סואץ והציל את המלחמה, הגיע לכותל והניח תפילין, שאלו אותו למה. אז הוא אמר, כי אני יודע ממה ניצלנו, חיפשתי אפשרות לבטא את ההצלה, לא מצאתי אפשרות נוספת, חוץ מלהתפלל עם תלית ותפילין בכותל המערבי. בספר שיצא בעקבות המלחמה והיה נקרא שיח לוחמים, התפרסם בזמנו סיפורם של סגן דורון ושל אבי ענבת. סגן דורון היה מפקד פלוגת טנקים, הוא היה בראש, אז הוא אמר בקשר לכל הטנקיסט, לכל הטנקים, חבר'ה, אנחנו אומרים תפילת הדרך לפני היציאה לקרב. לומר אחריי בבקשה אמן. אז כשהוא גמר לומר, אז הוא שמע את התשובות. כאן אחד, אמן, עבור. כאן שתיים, אמן, עבור. כאן שלוש, אמן, עבור. כאן ארבע, אמן, רות, סוף. הוא אומר, ואז קיבלנו אנרגיה לצאת לקרב. מטוס חוטף פגיעה בכנף, הוא מתחיל להסתחרר, ודני הטייס צועק, אלוקים, תציל אותנו! ואבי הנבט אומר לו, דני, מה, אתה דתי? כן, אבי, עכשיו מאוד. המפלגה הקומוניסטית הישראלית, הידועה בכינויה מקי, הייתה אנטי-דתית ורחוקה מדת באופן קיצוני. מנהיגה, היה דוקטור משה סנה, אביו של הפוליטיקאי דהיום, סגן שר הביטחון, אפרים סנה. לפני שהוא נפטר, אותו אדם שהיה רחוק מיהדות כתב צוואה. בצוואתו הוא כתב כך, אינני מבקש אלא שיאמרו עליי תפילת קדיש ופרק תהילים. ולאתאיסטים חסרי התבונה שבינינו אומר, שערך אמירת התהילים עולה על הכפירה שבאמירתם. זאת אומרת, האתאיסט חושב שלא לומר תהילים זה ערך. אני אומר לו, גם אם אתה חושב שזה ערך, הערך כן לומר יותר גדול מהערך לא לומר. ומי שאינו מבין את זה, אינו מבין מהי הנאמנות למסורת היהודית, שאני רואה בה את סוד קיומנו ותחייתנו כעם עתיק יומין וצעיר כאחד.
אם תרצו ציטוט מביטאון חיל האוויר אחרי מלחמת יום הכיפורים, בין כלי הנשק הסודיים העומדים לרשות צה"ל בכלל ולרשות חיל האוויר בפרט, ניתן לפרסם כעת שניים שזכו להצלחה גדולה בקרב החיילים. המדובר בתפילת הדרך לטייס ובספר תהילים זעיר, אשר גם גדולי הציניקנים לא ויתרו עליו. יודעי דבר אומרים שכלי הנשק הסודיים הללו עמדו לנו בגלות ספרד, מלחמות המכבים, מלחמת השחרור ומלחמת ששת הימים. בין הנדחפים לחטוף עותק עמד יגאל. יגאל הוא בנה של חברת הכנסת אמא תלמי, חברת קיבוץ משמר העמק, שאם אמו הייתה רואה זאת, היא לא הייתה כל כך מבינה מה הוא עושה שם. אם תרצו, אתה יכול להיות הכי חזק בעולם, אתה צריך תמיד להתחבר לכוח שברגע האמת יימצא איתך. זו נדמה לי הסיבה שבריאיון שנתן דידי הרר לפני כשנתיים או שלוש, הוא אמר, התחלתי להניח תפילין כל בוקר. אז אמרו לו, למה אתה עושה את זה? אז הוא אמר, כי הגעתי לגיל 40, ובגיל 40 אתה מתחיל לתפוס שהעסק הוא רציני, ואתה צריך משהו להיאחז בו. אם תרצו, כשאני מבין את זה, אני בעצם אומר לחכם, אתה תתפלל לא להגיע לצרה, ולא תגיע לצרה, ואז תתפלל. יש בעיה שלעיתים קשה להתפלל. לעתים מאוד קשה להתפלל. זה אפילו מזכיר לי את האוש שטייל בעיירה ואמר, מי שרוצה לקנות פה תמיסה להכנת מטילי זהב. אז החבר'ה באו וקנו, שילמו במיטב כספם. הוא אמר להם להרבב את זה על הגז חצי שעה, אחרי זה לשפוך קצת חול, קצת מלח, קצת פלפל, עדיף גם קצת פפריקה, חריפה לא מתוקה, ולהרבב חזק, לשים במקפיא חצי שעה, יש לך גוש זהב מולך. החבר'ה עשו את זה, ואיך נאמר בעדינות, לא כל כך הלך להם. אז הם חזרו אליו, אמרו לו, תגיד, למה לא הלך לנו? אז הוא אמר להם, כי בתוך הערכה היה כתוב עוד תנאי. אמרו לו, כן, ראינו, לא לחשוב על דובים לבנים. נו, וחשבתם או לא חשבתם? אמרו, ניסינו, לא כל כך הצלחנו. הוא היה חכם, הוא כתב בערכה, התנאי להצלחת הפטנט זה אם כשאתה מכין את התמיסה, אתה לא חושב על דובים לבנים. יש כאן מישהו שחשב בשנה האחרונה על דוב לבן? לא. הם אומרים שאיך שהם התחילו לערבב את התמיסה, הם לא הפסיקו לחשוב על דובים לבנים. למה? כי כשאתה אומר למישהו לא לחשוב, אז הוא כן חושב, כן? יש בירושלים רב שיש לו זקן מאוד מאוד ארוך. אז הוא סיפר פעם לאחי שהוא רב מאוד מיוחד, הוא אדם מאוד פיקח גם. הוא אומר פעם לאחי שפעם מישהו בא אליו ואמר לו, תגיד לי כבוד הרב, שאלה, אני חייב לשאול אותך שאלה, לא נעים לי, אבל מאוד מסקרן אותי. באמת, בינינו אף אחד לא שומע. תגיד, בלילה כשאתה הולך לישון, איפה אתה שם את הזקן? מעל השמיכה או מתחת לשמיכה? אומר הרב, אני באותו לילה לא נרדמתי. אני חצי שעה מעל השמיכה או מתחת, אני 50 שנה עם אותו זקן. אף פעם לא הטרידה אותי השאלה הזאת. איפה העסק מפסיק להיות מצחיק, אתם יודעים? כשאתה מגיע לתפילה. כשאתה מגיע לתפילה, אופס, פתאום העסק נהיה רציני. אתה אמור להתרכז ואתה לא יכול, וככל שאתה מנסה להתרכז יותר, אתה יותר לא יכול. תכף נחשוב מה לעשות. אגיד לכם עוד בעיה שיש למתפלל. בפרט לאדם שלא התפלל עד עכשיו, זו בעיה שאלה אותה הרב אורי זוהר. הוא אמר, כשחזרתי בתשובה, הייתה לי בעיה, גאווה הייתה בי. כי הייתי מלך העולם, מלך העולם. אורי זוהר, צריך לדעת, היה מוגדר בתקשורת בתור הישראלי החילוני ביותר. לא אחרי שהוא חזר, לפני שהוא חזר. הוא לא היה קשור לכלום, זאת אומרת, יום כיפור. הוא עשה את כיפורים כפורים, פורים, כיפורים. היינו איך היה אצלו? הכל אותו דבר. עכשיו, הוא היה גם מלך התרבות הישראלית, הוא היה הגורו. הוא היה אדון, הוא היה שליט. אני ראיתי רעיון עם דן מרגלית שאומר, לא היה שחקן כזה ולא יהיה, לא היה במאי כזה ולא יהיה בהיסטוריה של מדינת ישראל. והבן אדם פתאום חוזר בתשובה, אמור לעמוד ליד איזה קיר ולהגיד, השם תעזור, אתה תעזור לי, אני עוזר לכולם, הוא לא עזר כל כך, אבל אני יכול לעזור לכולם, ודאי שאני יכול לעזור לעצמי, אתה תעזור לי, לא הסתדר לו, לא הסתדר לו, ואז הוא אמר, עמדתי מול הקיר ואמרתי, אלוקים תעזור לי, להתחיל להרגיש אותך, להתחיל להבין שאני כלום, להתחיל באמת להתפלל כמו בן אדם. אני רוצה לומר ממש בכמה משפטים, מי שיזכור חלק מהדברים ירוויח, בקצרה, לפני שאני אעבור לסיפור שיסיים את ההרצאה. אני רוצה לומר לכם, הלכה למעשה, מה צריך לעשות. הלכה למעשה, מאוד פשוט. כאשר מתפללים צריך לבטא את המילים, את התפילה, מילה במילה. אם אתה בולע את המילים, מרביץ, אתה תוך זמן קצר מואס בתפילה.
זה נקרא בהגדרה ההלכתית כמונה מאות, כמו אדם שסופר כסף, 100, 200, 300, לא כמו פורט דולרים שסופר כסף. לאט, אחד, אחד, עוד מילה, עוד מילה. איך אמר לי פעם מישהו? לפנק כל מילה. כל מילה בפני עצמה. לומר אותה. לא צריך לאט, לא צריך להשתגע, אבל לומר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. השלב הבא הוא לעבור על התפילה מדורג, כל תקופה, כל שבוע או כל חודש, זה משתנה על פי האדם, לבחור קטע שבו אני מתמקד ועליו אני לא מוותר. אם עד היום לא התפללתי, מהיום אני אתחיל להתפלל, אני אתחיל לדוגמה בהנחת תפילין, אני אעבור לתפילה חלקית קריאת שמע, אני אעבור לתפילת העמידה, תפילת 18, אני אוסיף קטע. אם אני רוצה לעבור לשלב של הכוונות, אז בכוונות אני אקח כל שבוע קטע ואני אכוון בו, ואני אלמד אותו לעומק. אני אחפש ספרים עם תרגום, כשאני מבין, אני גם אוהב. שמעתי מאיזה אדם חכם השבוע אמירה בשם אדם אחר חשוב מאוד, הוא אמר, ידיעה מייצרת אהבה, אהבה מייצרת שמחה. אם אתה יודע, אתה אוהב. אם אתה אוהב, אתה שמח. לדוגמה, אם אני יודע לנגן, אז אני אוהב לנגן. אם אני אוהב לנגן, אז הנגינה משמחת אותי. בסדר? אז באותה מידה, אם אני יודע להתפלל, אני אוהב להתפלל. אם אני אוהב להתפלל, אז התפילה משמחת אותי. והרב פינקוס, שאותו הזכרנו מקודם, אמר, כשאתה מתפלל, תחשוב על דבר אחד. אני כרגע נמצא בעולם לבד, מדבר עם אחד ויחיד, שהוא החזק, הוא השליט, הוא נמצא בכל מקום. וכשהוא אמר לי, אנוכי השם אלוקיך בעשרת הדיברות, לא תרצח, לא תגנוב, הוא אמר לי שאני הבן היחיד שלו. ובן יחיד יכול לבקש מאבא מה שהוא רוצה, ואני רוצה לסיום לספר לכם סיפור אחד, שאפשר לספר אותו שעה, אני אנסה לגמור אותו בחמש דקות, ולא לפספס אף מילה. לפני 10 שנים נולדה ביתי הבכורה. באותו לילה קיבלתי הודעה שחבר שלי מנחם, שהיה באמת חבר טוב וגם איש מאוד מאוד מיוחד, נפצע קשה מאוד בתאונת דרכים. זה היה ביום חמישי בלילה כשהוא נסע להביא את אשתו מבית ההחלמה בשכונת טלסטון, בעיירה טלסטון ליד ירושלים. הוא עלה את העלייה ליד שכונת הרנוף, האוטובוס ירד הירידה, הייתה התנגשות חזיתית, האוטו התפרק לגורמים. מספיק שאני אומר שהאוטו נזרק למגרש גרוטאות ישר ממקום התאונה, ולא הצליחו להוציא ממנו אפילו בורג שלם אחד. מנחם היה אמור להתרסק בדיוק כמו האוטו. מנחם באמת התרסק. הדבר היה ביום חמישי. הניסים באו במקביל לאסון. שימו לב שהמילה, אני לא אעריך בזה, המילה אסון, המילה נס והמילה ניסיון באות מאותו שורש. כי גם אסון יכול לרומם את האדם, כמו שנס מרומם את האדם, ולכן הביטוי נס הוא דגל. לעלות על נס זה להרים למעלה. אז הנס מרומם את האדם, האסון יכול לרומם את האדם, והניסיון יכול לרומם את האדם. הוא עבר ניסיון גדול, הוא עבר אסון גדול, אבל היה לו גם נס גדול, וממש לאורך כל הדרך זה היה. שימו לב, הוא התרסק מתחת לאוטו, הגיעו למקום חובשים, התחילו לטפל בו. הגיע שלב שאחד החובשים שטיפל בו תפס את היד, לא הצליחו להוציא אותו מהאוטו, תפס את הדופק ואמר, חבר'ה, אוטוטו, הדופק מפסיק לעבוד, והבן אדם נגמר לי בידיים. אם לא מגיע לפה מכבי אש עכשיו, אין סיכוי להציל אותו. הוא לא גומר לומר את המילים, מכבי האש מגיעים. מכבי האש הסתערו על האוטו, הצליחו לפתוח אותו באופן ניסי ממש, ואני לא אעריך בזה, כי האוטו היה מרוסק, וכל תזוזה יכולה ממש להרוג אותו כשהוא בעצמו כרגע גוסס. הם שלפו אותו החוצה. הוא שוכב על הרצפה, תוך כדי שמנסים לייצב את מצבו, יורדת למטה דוקטור קפלן, רופאת עיניים מבית החולים הדסה עין כרם, שגרה בסמיכות למקום התאונה, בשכונת הרנוף. היא יורדת למטה ומטפלת לו בעין ומצילה לו אותה, תוך כדי שהם מנסים לטפל בו ולהחיות אותו, והיא אומרת, אם הוא יחיה, שהוא לא יהיה עיוור. היא עשתה איזה טיפול, כנראה קוסמטי משהו, ועצרה איזשהו שטף דם או משהו דומה לזה. מספיק שאני אומר שהוא התרסק לגורמים ולא היה מזוהה עד כדי כך שאחד מהחובשים הבכירים, שהוא היום פרמדיק בכיר במדע, הוא היה חבר טוב שלו, והוא טיפל בו זמן רב והוא לא זיהה אותו, עד שנפלה לו תעודת זהות מהכיס ואז הוא ראה במי המדובר. הם מובילים אותו לבית החולים, בבית החולים מכניסים אותו לטיפול נמרץ, למקום מגיעה אמו של אותו בחור שאנחנו קוראים לו מנחם, מטפלים בו במסירות גדולה, אבל אומרים לגברת, גברת נכבדה, אין סיכוי, אין תקווה. היא אומרת למה? אומרים לה, אין סיכוי, אין תקווה, בגלל שהבחור גוסס, זמן קצר והוא גומר. היא אומרת להם, אתם צודקים, אבל זה לא כולל זה. זה לא כולל, תני רגע את הספר משם.
זה לא כולל הספר הזה, היא מוציאה ספר תהילים, מרימה אותו באוויר ואומרת, אני אגיד פה תהילים, אתם תעשו את שלכם, ועם זה הכל יכול להתהפך. הם לא רוצים להסביר לה שהמצב קשה מדי, אפילו בשביל תהילים, לדעתם לפחות. אבל לדעתה אין קשה מדי בשביל תהילים, והיא אומרת תהילים. עכשיו בואו נרוץ מהר את האסון ואת הנס. בלילה היה לו דימום בלתי פוסק. הדימום היה ממקום לא ידוע, מקור לא ידוע. פרופסור דורסט, מנהל המחלקה הפנימית, לא היה בארץ. רק פרופסור יורם, הסגן שלו. אתם מוכנים, אומרים למשפחה, שפרופסור יורם ינתח? אמרו כן, אין ברירה. אז פרופסור יורם ניתח. פתח את הבטן וגילה שמקום זרימת הדם הוא מהכבד. בנושא של כבד, פרופסור יורם הוא מומחה בעל שם עולמי, יותר מפרופסור דורסט, והוא תפר את הכבד ועצר את הדימום. באמצע הלילה רצו לקטוע לו את הרגל. בא פרופסור מילגרום, מנהל מחלקת אורתופדיה, ואומר, תנו לי לנסות. 40 ברגים, 7 שעות ניתוח, והרגל ניצלה. בבוקר בא הרופא ואומר לאמא, אמנם הרגל ניצלה ואמנם הדם פסק, אבל הוא עדיין לא חזר להכרה, הוא עדיין מורדם ומונשם, והסיכויים שהוא יחיה קטנים. אמרה לו, אתה צודק, אבל זה לא כולל זה. ביום שישי בצהריים הייתה הברית של הבן שלו, והוא לא היה בברית. ואיזה אדם כנראה לא חכם בא למשפחה ואמר להם, חבר'ה, אולי יהיה נחכה קצת ועוד מעט נקרא לילד על שם האבא. אז אמרו לו, לא, נעשה מהר את הברית, ואז יבוא אליהו הנביא מלאך הברית ויברך ויתפלל, ואולי גם ירפא. כל השבת הוא שכב במצב קריטי עם סכנת חיים גדולה. מוצאי שבת היה ציבור עצום שהגיע לכותל המערבי והתפלל עליו. ובסוף התפילה מתקשרים לבית החולים, מקבלים את הבשורה הטובה. האצבע הקטנה של הרגל השמאלית זזה. זה אומר בעצם שהוא מתחיל לגלות סימני חיים. ואז הרופא בא לאמא ואומר לגברת נכבדה, אני חייב להגיד לך שהאופטימיות שלך, אמרה לו, אתה מתכוון לתהילים שלי, כן? האופטימיות שלך עבדה, וכנראה שהוא לא ימות, אבל הוא יהיה צמח. אמרה לו, אתה צודק. אבל זה לא כולל זה. הדבר הזה היה במוצאי שבת, יום ראשון בערב, תפילת רבים בכותל. בשעה 01:00 אחרי התפילה, מנחם מרים את היד ודוחף את צינור ההנשמה, מה שמעיד שהוא רוצה לנשום לבד. ממש התגלמות מובהקת של הפסוק, והיה, טרם יקראו ואני אענה. עוד הם מדברים ואני אשמע. אתה לא קורא, אני כבר עונה. אתה רק מדבר ואני שומע. הדבר הזה היה ביום שני, ביום שלישי, ואז מגיע הרופא ואומר לאמא, גברת, הוא לא ימות והוא גם לא יהיה צמח, אבל נכה 100% כנראה שכן, כי הכל שבור ומרוסק. היא אומרת לו, אתה צודק, אבל זה לא כולל זה, ובינתיים הוא עובר סדרת ניתוחים פלסטיים וזה מהצד, וביום שלישי, אחרי תפילת רבים שלישית, הבן אדם פותח את הפה ואומר, אמא, איפה אני נמצא? והוא גומר לומר את המילים, אמא, איפה אני נמצא? והרופא בא ואומר, אין לי מה לומר לך, באמת. את משהו מיוחד, והתפילות שלך כנראה גם משהו מיוחד, והוא לא ימות, והוא לא יהיה צמח, והוא גם לא יהיה נכה 100%. ובאמת, אני חושב ששנה פה ועוד שנה בהדסה הר הצופים בשיקום, זה אומנם לא קצת זמן, אבל בעזרת השם, אחרי שנתיים, הבחור שלך יצא מזה, אני מקווה פחות או יותר, בסדר, אמרה לו, אדוני, לא שנה פה ולא שנה שם, חצי שנה ברוטו בשניהם, וזה בתנאי שיהיה לנו כל הזמן את זה. הבחורצ'יק ישב שם 3 חודשים. אני באתי לבקר אותו שבוע אחרי התאונה, הייתה לו פה צלקת גדולה מאוד מאחד הניתוחים. אמרתי לו, מנחם, זה בסדר, כי עד היום הייתה לך פה, עכשיו זה יהיה סימטרי, זה נורא יפה. הבן אדם יצא מבית החולים אחרי 3 חודשים, אחרי 6 חודשים הוא יצא, אחרי עוד 3 חודשים הוא יצא מהדסה הר הצופים משיקום. אחרי חצי שנה הוא בעצם הלך הביתה, והתוצאה הייתה שאחרי עוד 2-3 חודשים, הוא ישב לידי בהסעה, בדרכנו ללמוד בכולל של הישיבה. והוא הגיע עם כיסא גלגלים, ואחרי כמה חודשים הוא זרק גם אותו, ואז הוא עבר לקביים, ואחרי זה הוא זרק קב אחד, ואז הוא נשאר עם אחד, ואז הוא זרק גם אותו, ואז הוא נשאר בלעדיו, ואז הוא עבר פיזיותרפיה, עוד כמה חודשים טובים. אחרי שנה הוא מגיע לביקורת בבית החולים. רואים אותו 2. פרופסור מילגרום, שטיפל לו ברגל, אומר לו, תראה לסטודנטים שלי איך הניתוח הצליח. תלך עד הקצה השני, אתה יכול או שעדיין קשה לך? מנחם לא הלך אלא רץ 3 פעמים, והוא לא האמין ואמר זה נס גלוי. ואז הוא הלך לפרופסור גומורי, שהוא מנהל דיאגנוז מאבחן ראש מהגדולים בעולם, והוא אבחן אותו, צילם לו את הראש, ואמר לו, צר לי לומר לך, אבל המוח שלך עומד בתפוקה בינונית, לא מספקת. אמר לו, מנחם, זה בסדר, אני אמרתי היום שיעור בישיבה 2.5 שעות רצוף בעל פה,
וזה מספיק לי, נגדיר את זה ככה. הבחורצ'יק הזה היום גר בשכנותי, אבא לכמה וכמה ילדים חמודים, והוא בעיניי סיפור של דחיית המתים. סיפור של דחיית המתים. כשאימא שלו באה לצאת מבית החולים, אז היא אמרה לרופא, תודה רבה דוקטור, אין מילים בפינו, מאוד הודו לו, מאוד שיבחו את פרופסור פיג'ו, שהוא מנהל טיפול נמרץ בהדסה עין כרם, ואז היא אומרת לו, פרופסור נכבד, אני מאוד מודה לך, ואני רוצה שלא תשכח את זה. אז הוא אמר לה, אני רוצה להגיד לך משהו. על פי כללי הרפואה, הבן שלך, תראה אותו כרגע, הוא מת, וזה, הוא לא חי, הוא מת כרגע. זה משהו בין פאטה מורגנה לסיאנסים, יודעת, גלגול נשמות. אבל זה, את יודעת, זה כנראה עשה משהו. אין לי מה לומר, אין לי מה לומר. אני רוצה לומר לכם שכאשר אנחנו לומדים להתפלל ומעבירים את המסר גם לילדים שלנו, אנחנו בעצם בונים להם אישיות שמחה, עליזה, משוחררת, מאושרת. השם יעזור, זה ביטוי שנתן ליהודים כל הזמן תקווה. ואיך אמר פעם אותו אדם שחיתן 12 ילדים, בילד ה-12 הוא עמד ואמר, נוהגים להגיד השם יעזור, השם, אני חיתנתי 12 ילדים, עזבו אתכם, השם לא עזר לי. הוא היה יהודי צדיק, אמרו לו, אתה אומר שהשם לא עזר לך, אמר בטח, מה זה יעזור? הכוונה, אני עושה את הכל לבד והוא קצת עוזר לי מאחורה. הוא לא עזר לי, הוא עשה את הכל. מאלף ועד תו אלוקים עשה את הכל, אלוקים לא עזר לי. אני רוצה לסיים. בוא נגיד את האמת, לא אני רוצה לסיים, אתם רוצים שאני אסיים, אבל כדי להראות לכם מי בעל הבית פה, אז אני לא אסיים, בסדר? אמרו לי שבפוליטיקה מי שקובע, גם בספורט, מי שקובע את הטיימינג הוא בעצם הביג בוס, אז אני אסיים בסיפור אחד אחרון, קצר. הסיפור אומר כך, ילדה בבית ספר תורני ביפו, בית ספר תורני זה אומר הורים לא דתיים, חינוך על גבול החרדי, כיום יש כ-30,000 ילדים כאלה מבתים לא דתיים שנמצאים בחינוך חרדי, כי הם באמת גילו ששם נמצא חינוך ערכי ואיכותי. הילדה הזאת לומדת בגן עם עוד 4 ילדים, זה גן חדש קטן ביפו, רק נפתח. והנה, יום אחד אבא ואמא לא באים לקחת אותה כי הייתה אי הבנה ביניהם מי ייקח אותה. הילדה מחכה בחוץ, נכנסת לשירותים, הגננת נכנסת לגן לחפש את הילדים, הילדה מתחבאת לה אחרי שהיא יוצאת מהשירותים, מתחת לשולחן. הגננת בטוחה שההורים לקחו אותה והולכת הביתה. הילדה נעלמת, כל היום חיפשו אותה. בלילה הלכו לגן. עד הלילה הגננת אמרה, היא לא בגן, אני בדקתי. ונטו להאמין לה, והיא צדקה מבחינת ההסתכלות שלה. היא לא חלמה שהילדה מתחבאת לה. הגיעו לגן בשעת ערב, היה חשוך, היה מפחיד, והם פותחים את הדלת, והם רואים ילדה קטנה, יושבת מכונסת אי שם בפינת החדר, מכווצת אל תוך עצמה. רק איך שהיא רואה אותה מכמה על רגליה, מסתכלת לכל הכיוונים ואומרת, שלום אבא, שלום אמא, ותודה לאלוקים ששלחת לי את אבא ואת אמא, והיא רצה עליהם, מחבקת אותם חיבוק ענק. הם לא הבינו מה קורה פה, הם פשוט התרגשו, התפעלו, התלהבו, הם אומרים, תספרי לנו מה היה. עכשיו אני אספר לכם את הסיפור שלה במילים שלי. היא אומרת, כשהגננת הלכה וקלטתי שהמשחק שלי בעצם סיבך אותי, התחלתי לצרוח ולצעוק ולהשתולל, היא אומרת, רצתי בטירוף, דפקתי על הדלתות, על החלונות, על הקירות, על ה... זה בערך כמו להיתקע במעלית. בשתיים בלילה, לבד, זה בערך כמו להתחתן, אין לאיפה לברוח יותר. הילדה הזאת אומרת, אני פשוט צרחתי, אבא, אמא, אבא, אמא. ילדה כזאת יודעת, אבא, אמא, עוזרים לי. אם אבא, אמא לא יעזרו לי, אז מי יעזור לי? כשהיא קלטה שאין אף אחד, היא התחילה לבכות. היא אומרת, איפה היא הפסיקה לבכות? היא נזכרה שבאותו יום היה ראש חודש, תפילת ההלל, הפסוק שהזכרנו קודם, אותו הגננת אמרה לילדות, וחזרה עליו אין ספור פעמים. השם לי לא יירא, מה יעשה לי אדם? השם לי לא יירא, מה יעשה לי אדם? ואז אומרת הילדה לעצמה, השם לי לא יירא, מה יעשה לי אדם? לא מפחדת. הם באו, הם ראו אותה, הם התרגשו, הם חיבקו אותה, לא היה אדם בחדר שלא בכה. גם הילדים הזה גדל תוך שנה מ4 ילדים, ל-100. אתם יודעים למה? כי כל אבא וכל אמא הבינו שהמתנה הכי גדולה שיכול אבא לתת לילדו, יכולה אמא לתת לביתה, יכולים הורים לתת לילדיהם, זו הידיעה. בני יקירי, אתה אף פעם לא לבד בעולם, כי השם איתך, אז אל תירא, מה יעשה לך אדם? אני מרגיל אותו, אני מרגיל אותי, להיות מחובר לאלוקים, להיות מחובר למקור החיים, להיות מחובר למקום שבו אין ספקות, אין בלבולים, אין פחדים, אין איבוד פרופורציה, יש איזון, יש תמיכה, יש יציבות, ואני רוצה לאחל לכולנו שנהיה יציבים תמיד, שמחים תמיד, ונדע להתפלל לפני
כדי שלא נצטרך להתפלל אחרי, ונדע להיות מאושרים תמיד. אתם רואים כמה קשה לי להיפרד מכם, אבל בלית ברירה אני אעשה את זה. תודה רבה לכולם, לילה טוב, תודה. 4 פעמים ביום מכות חשמל. פעמיים ביום להטיח הראש בקיר. נו, שמוליק, איך אתה ישן בלילה יותר טוב? איך הדוקטור? זה כל פעם מופיע אותו חלום, אותו חלום, אותו חלום, אותו חלום. אני הולך ברחוב, פתאום ניגשים אל האנשים, חוטפים אותי, זורקים אותי לתוך חדר, ואז אומרים לי... יש לך 2 אפשרויות. או להביא את המפתחות של הצוללת, או עד מחר בבוקר $200,000. נבוט בראש. אני דוקטור, אין לי רישיון לטוסטוס, לצוללת תהיה לי. אז הוא אומר לי ככה, ככה הוא אומר. כשאתה גומר איתו, זרוק אותו לים. דוקטור, דוקטור, אתה חייב לעזור לי, אתה חייב לעזור לי, דוקטור. עם החלום. בכסף, בכסף. להטיח הראש פעמיים ביום בכיתה. הידברות, מגשימים לך את החלומות. We'll be right back.